כן, טבלה מעניינת ואקטואלית לימים האלה. כן, שלצערנו, לפני הבחירות, ממשל ישראל, כמובן, מצב לא פשוט, מלחמה בין מפלגות, כמובן, דברים שלא כל כך אפשר להגיד בצורה אולי קלה, לא יפים, תרבות שנוהגים בה, באמת, תרבות שפה, לא הכי יפה. איך שלא יהיה, מה שמעניין זה שאנחנו רואים את המצב הזה פה, כפי שחזל אומרים, פעם אחת בתורה מופיע פה ממשל ישראל, ומופיע גם תרבות, תרבות אנשים חטאים, כן? תרבות של חטאים שלצערנו הלשון שלהם לא כך נקייה, וזה הכל חזל אמרו לנו לפני ביאת המשיח, היא התקופה כזו, בית הוועד יהפך לזנות, הרבה הרבה דברים שלצערנו קורים. כל מה שמעניין גם פה, שמשל ישראל מופיע פה מעל, זה הערב רבים, כן? מי שנלחם נגד התורה, לצערנו מה שאנחנו רואים היום, אם זה ליברמן, אם זה מרץ, אחרים שממש מדברים, גיוס בחיי ישיבות, שזה כנגד התורה, שאומרת שדווקא על ידי קיום התורה נזכר לקיום בארצנו. את חוקותיי תשמור, התורה מזהירה פה. והמעניין ביותר זה שמופיע פה ממש מה ש... הנבואה של בלעם לאחרית הימים, כפי שהוא אומר לבלק, יצחה, אני אתן לך עצה אשר יעשה עמך לעם הזה באחרית הימים, והעצה הזאת, כפי שחזל אומרים, פשוט לשלוח בנות, בנות מואב, ולזנות עם ישראל, בני ישראל, וזה הביא כמובן חרון אף גדול על ישראל, אומרים חזל שזה גם עצה לאחרית הימים, שמה שקורה היום, התבוללות, זנות, פריצות לצערנו, וזה מה שמסכן את קיום ישראל. ככה שמעניין שיש לנו פה, בדיוק מה שחזל אומרים, שדווקא בתקופה של רבי משיח, יהיה לנו את הצד השלילי ביותר, תרבות חטאים, אנשים חטאים, ערב רבים. ומה שכתוב פה גם, פסוק שאומר, כי עשונו באבלם, כשברוך אומר לעתיד, עם ישראל יחיס לשם באבלים שהוא עושה, פגיעה בתורה, ואני אקניהם, בלא עם בגוי נבל אחיסה, ואז הם יסבלו מגויים שהם לא עם ונבלים, שברור שלא עם, יש להם את פתח, יש את חמאס, ואחרים שקשה לקרוא להם עם, והם שגורים את הצרות לישראל. בכל זאת מה שחשוב, ובאמת זה שצריך להביא אותנו לקח, זה תשובה, לעשות תשובה, מעניין שמופיע פה תשובה, מה שפסוק שאומר, ושבתם איש לירושתו, אשר נתתי לכם על ידי תשובה. כלומר, רק תשובה היא הפתרון לזכות בשלמות הארץ, לא פוליטיקה, לא הסכמי שלום, מזויפים עם גוי נבל, ולא עם, רק תשובה תביא את המשיח, וכמובן שהדברים השליליים של תרבות, אנשים חטאים, של תופעות, של פריצות וזנות בישראל, כמובן כל זה, כמובן שמסכן את קיום עם ישראל, בייחוד פגיעה בתורה, וזה מה שהתורה מזהירה, את חוקותיי תשמור, אם אתם רוצים באמת לשוב לירושתכם, לחיות בשלום בשלווה, אין דרך אחרת, רק תשובה וחזרה לדרך התורה, שמירת שבת, צניעות, קדושה, את ה...